עונת האביב. אביב הגיע. בעונת האביב פורחים פרחים. בעונת האביב עפים פרפרים בכל מיני צבעים. בעונת האביב רואים גם חיפושיות. בעונת האביב עפים גם דבורים. ומה עוד בעונת האביב? כן, פרפרים, דבורים. איפה הפרפר? רואים אותו? נכון. ואיפה הפרח? נכון. את החיפושית? ראיתם פה? ואיפה הדבורה? יפה מאוד. אביב פורח. יהיה פה שמח.